אפל הכריזה על כנס המפתחים בשבוע האחרון, לאחר שהיו הרבה ספקות לגבי אם תבטל את האירוע לגמרי. היא הכריזה שהאירוע יתקיים ביוני, והוא יהיה משודר כולו באינטרנט. הוא יכלול כמובן את האירוע המרכזי, של הכרזות גרסאות התוכנה החדשות, וכמובן כל הסשנים האחרים שקשורים למפתחים. כמו כל שנה, בכנס המפתחים, אפל תחשוף את iOS 14, הגרסה החדשה של מערכת ההפעלה לאייפון. בשבועות האחרונים, האתר 9to5Mac דיווח על כמה הדלפות בנוגע לגרסה החדשה, ובווידאו הזה אני אעבור על כמה פיצ'רים ושינויים שככל הנראה כן יהיו ב-iOS 14. אז בואו נתחיל. הפיצ'ר הראשון שכנראה כן יגיע ל-iOS 14, לפי הדיווחים, זה שינויים למסך הראשי. נכון לעכשיו אתם יכולים לראות את האפליקציות שלכם דרך סידור האייקונים הרגילי במסך הבית, מה שאתם מכירים כבר שנים, אבל ככל הנראה אפל תוסיף תצוגה חדשה שתכלול רשימה של כל האפליקציות בדומה לתצוגה באפל וואץ' למשל, מה שאמור להקל על המשתמשים ויאפשר לראות את כל האפליקציות המותקנות בבת אחת. בנוסף התצוגה הזאת תכלול מספר אפשרויות מיון, לדוגמה כמו אפליקציות עם התראות שלא נקראו או אפליקציות בשימוש יותר גבוה, והתצוגה אמורה להיות חכמה יותר עם שילוב של סירי, כמו למשל, יכולה להמליץ לכם לפתוח את אפליקציית המוזיקה, כאשר אם זהה שאתם מגיעים לחדר כושר למשל. הפיצ'ר הבא הוא פיצ'ר שמשנה את הדרך שבו אתם משתמשים ברקעים שלכם במכשיר. ב-iOS 13, הרקעים מסודרים לפי דינמי, תמונות רגילות ולייב. אבל ב-iOS 14, אפל כנראה תוסיף קטגוריות חדשות לארגון טוב יותר. בנוסף, אפל תאפשר לחברות צד שלישי, להוסיף רקעים חדשים ולשלם אותם ישירות בהגדרות iOS. תחשבו על הפיצ'ר כמו שאתם מתקינים פונטים מאפליקציות שונות, וזה נמצא בהגדרות המכשיר. אז ככה יהיה אפשר להתקין רקעים חדשים. אפל כנראה עובדת על אפליקציית כושר חדשה לאייפון, אפל וואץ' ואפל טיווי, שנועדה לאפשר למשתמשים להוריד סרטונים הקשורים לכושר. באמצעות אפליקציית הכושר הזאת, משתמשים יכולים להוריד סרטוני כושר של מגוון אפשרויות ופעילויות אימון שונות, ולקבל הדרכה להשלמת פעילויות אלו באפל וואץ'. אפל תספק מגוון תרגילי אימון שניתן להוריד ולסנכרן בין המכשירים שלך. ולפי הקוד שהודלף, אלה הם חלק מהאייקונים שיהיו באפליקציה הזאת, לפי אתר 9to5Mac. כמובן שאלה רק חלק מכל הפיצ'רים שהודלפו, שכנראה כן יהיו במערכת ההפעלה החדשה, ויש עוד כמה כמו תמיכה לטרקפד, סמן של עכבר שדומה יותר למערכת ההפעלה שולחנית, יכולות חדשות של AR ועוד. אני מצפה לעוד הרבה שינויים, וככל שנתקרב ליוני, נדע יותר פרטים וכמובן נסקר את כל המידע בסרטונים עתידיים. אישית אני מקווה שאפל תשפר ותשנה מספר דברים, כמו התראה קטנה במעלה המסך כאשר מישהו מתקשר אליכם, פיצול מסך באייפון, שיהיה כמו באייפד, אפשרויות הוספת משתמשים כמו באפליקציית נטפליקס למשל, ועוד דברים קטנים כאלה. שנה שעברה ב-iOS 13, אפל שינתה את כפתור ההשטק, ואת כפתורי הווליום, שזה היה שינוי מבורך, ואנחנו צריכים עוד טיפה מאמץ מהם, ואנחנו, אני מניח, נהיה מאושרים. איזה פיצ'רים אתם רוצים לראות ב-iOS 14? אני אשמח אם תרשמו לנו בתגובות. אז עד הוידאו הבא.